אז כמו שגיתית הציגה אותי, אני עמיקיסט, אני נרשמתי לפני בערך 8 שנים, מתעסק במיזמים כמו הציטוט היומי, מיזם ותמונה מומלצת, לפעמים גם קצת ערכים, ועוד כל מיני דברים מעבר. והיום באתי לדבר על הצילדה הרביעית, שאני ערכתי ממש עד 2020, עד מרץ האחרון, מ-2017 עד 2020. עכשיו במסגרת ההרצאה האחרונה, שנייה אני אעשה share screen, אני בא לדבר על צילדה. אז קודם כל, מי שיודע כאן מה זה בעצם אומר הצילדה הרביעית? השם שלי. סליחה, אני לא שומע. אתם יכולים גם לכתוב אם אתם עדיפים. שומעים אותי במקרה? כן, שומעים היטב. אז שנייה, אני אחזור רק על השאלה שלי. מישהו יודע מה זה צילדה רביעית במקרה? מה המקור של השם, של העיתון? יש לי מישהו רעיון? ארבע צילדות משמשות סיום של... מידע שאתה מעביר. אוקיי, ובהקשר הוויקיפדי... זו החתימה של שם המשתמש שלך, לא? בדיוק, בדיוק, מעולה. לזה כיוונתי. אז בעצם משתמשים בזה לחתימה, ואז לקחו את זה גם בתור השם של העיתון, אז ככה זה בתור פתיחה יצירתית. רואים את המצגת, נכון? רואים. אוקיי, מעולה. אז... מה בעצם אני הולך לדבר? אני קצת אתן רקע קצר על המיזם. עכשיו, במסגרת ההרצאה שלי היום, מה שאני אותך. עשיתי... אוקיי, במסגרת ההרצאה שלי היום, מה שאני אעשה, זה אני אדבר על כל מיני דברים ספציפיים ש... סביב הפרסום של העיתון, סביב... בעיות שכתבו עליהם בעיתון, כי כמו שאני אדבר עוד מעט ממש, העיתון מייצג את הקהילה הוויקיפדית בעצם. הוא מדבר על דברים של הקהילה הוויקיפדית, דברים שקורים בה, אז דרכו אפשר בעצם לראות מה קורה בוויקיפדיה. אז אני ככה לקחתי כמה דברים מסוימים שיכולים לראות נחמד בעיניי. אחר כך אני אדבר על מה בעיניי נדרש ליצירת גיליון, כל מיני דברים בסיסיים בשביל גיליון. אחר כך סתם בשביל משהו נחמד קטן אני אראה אוסף מחמאות, שכבוד מחמאות שכתבו על הצילדות בדף השיחה, ואחר כך יהיה זמן מסודר לשאלות. אז קצת על המיזם. המיזם בעצם, אז כמו שאמרתי, הוא עיתון של הקהילה, שהוא מדבר על מה שקורה. ובעצם הרעיון זה שוויקיפדיה היא לא רק אתר אינטרנט, היא קהילה, יש קהילה שעובדת סביב האתר הזה של ויקיפדים שנפגשים כמי ש... בטח לפחות חלקיכם מכירים, יש מפגשים ויקיפדים פעמיים בשנה, מכירים אחד את השני, בעצם זה קבוצה של אנשים עם מטרה משותפת. זה מציג את מה שהעיתון בעצם נועד להציג את מה שאקטואלי, רלוונטי או שאני על ויקיפדים, בעצם מדברים על כל מיני דברים שקורים בוויקיפדיה או אקטואליה בהקשר של ויקיפדיה, כל מיני כתבות שעניינו ויקיפדים או כל מיני פינות לגבי ההוויה ויקיפדי. אז זה בעצם העיתון בא לדבר על זה, והוא מיועד לוויקיפדים. ואז בגלל זה, זה מחזה גם את הקהילה הוויקיפדית, כי יש בעצם נושא משותף שהעיתון מדבר עליו. אז אני אתחיל עכשיו עם כל מיני מקרים כאלה שנגחתי מגיליונות שונים, שבעצם מראים קצת על ההוויה הוויקיפדים, מה עושים יום-יום בוויקיפדיה, כי זה קל להגיד עורכים ערכים או מנטרים השחתות, אבל זה קצת מעבר לזה. אז זה מהגיליון הראשון, סדרת הצבעות מחיקה של ערכי רשימות סדרות של תוכניות טלוויזיה. עכשיו זה משהו די, שראיתי גם אחר כך, יש לפעמים ערכים שזה פשוט, זה קורה הרבה בוויקיפדיה אנגלית, טבלה של הפרקים במקרה הזה, השמות פרקים, מי השתתף, כל מיני כאלה.
עכשיו, ויקיפדיה אנגלית זה יחסית מקובל, אבל אצלנו זה קצת עשה יותר בלגנים. אני ראיתי משהו דומה לזה במקרה של הפיג'אמות. אז כאן מדברים למשל, אני לקחתי מה שאתם רואים במצקת, זה בעצם אני לקחתי מהגיליון עצמו. אז כאן מדברים על, למשל על משפחת סימפסון ופיוטרמה. עכשיו, למה לקחתי את זה? מעבר לרעיון של הערכים עצמם, וגם אגב זה מדבר על הצבעות מחיקה, שזה משהו שהוא די שגרתי בויקיפדיה, יש הרבה ערכים שיש להם בעיות חשיבות, ואז אחרי הדיון של שבוע הם יכולים להגיע להצבעת מחיקה. אבל משהו משעשע שרציתי להראות אחר כך, זה שבדיון הזה גם כתבו כל מיני חמשים, שזה היה חלק מהדיון. אז זה בשבילכם שתראו. היה גם דיון נוסף שדיברו עליו בכתבה, שגם שם היו חמשינים, אז הנה אני אראה לכם את זה. רק שנייה. אני שנייה אצא מהשיתוף מסך, אני אעשה שיתוף מסך לכל. אתם רואים עכשיו את כל המסך שלי, נכון? שאני פותח בסליפן, אתם רואים? כן. כן? אוקיי. רואים. מעולה. אז... רגע, שנייה. שנייה, שנייה, טעות. רציתי להראות שגם בדיון הזה היה... כי כאלה זה נחמד. הנה. אז למשל, עוד חמשינו תוך כדי, זה משהו יחסית חריג, בדרך כלל זה לא קורה בדיונים, אבל זה נראה לי ייחודי, אז רציתי להראות את זה. לפעמים דיונים הולכים קצת לכיוון יצירתי, אני יודע. אוקיי, אז זה לגבי זה. דבר אחר שרציתי לדבר עליו, זה עכשיו מהגיליון השלישי. חשיבות שירים. אז כאן למשל מדברים על השיר של בוב דילן, Knock Knocking Heaven's Door. אז דיונים לגבי חשיבות של שירים זה משהו שאפשר לראות שהיה די לא מעצמה בויקיפדיה. אני דווקא נתקלתי בזה במקרה שלי בשנים שאני עבדתי, שאני הייתי בויקיפדיה, כי זה היה הרבה לפני, זה גיליון שלוש. ואז כבר היה דיונים ממש על חשיבות של סינגלים ופזמונים. אז רציתי להראות לכם, שתדעו, יש חשיבות גם היום. אז לא הייתה, זה הרעיון. אז זה עוד היה בשלבים של ויכוחים, והרבה פעמים בויקיפדיה קורה שנושאים מסוימים שיש להם בעיות של חשיבות. מדברים עליהם, לא קורה משהו בפועל, ועד אחרי כמה שנים זה צף שוב. אז סתם כדי לסבר את האוזן. זה למשל מדיניות סינגלים שיש מ-2019. זה מעקרונות וקווים מנחים ליצירת ערכים סינגלים ופזמונים. אז יש כאן כל מיני קריטריונים שונים, אבל הרעיון זה להראות שיש היום כבר משהו מסודר, ושזה בעצם דיוני חשיבות באופן כללי, וספציפית דיוני חשיבות השירים, זה משהו שליווה אותנו כבר הרבה שנים. אגב, אם יש לכם שאלות ספציפיות על המדינות עצמה, אתם מוזמנים לשאול אותי, הייתי מאוד מעורב לזה. אוקיי, אז זה לגבי זה. משהו אחר שרציתי להראות לכם, זה מגיליון 16 כבר, עשיתי קצת קפיצה. היה ניסיון מסוים להנגיש את ויקיפדיה לילדים. רצו לעשות שער לילדים, שיראה, אתם מכירים את העמוד על השירה. שירה זה משהו שהוא קצת יותר, יותר לילדים להסתכל בויקיפדיה, יותר יתאים להם. יוזמה נחמדה. אם אתם רוצים לראות איך זה נראה, הוספתי כאן קישור. מי שלא מדבר, אם יוכל להפתיק את המיקרופון. הנה, אז כמו שאתם רואים, יש כאן כל מיני פינות. עכשיו, זה לא בדיוק כמו העמוד הראשי, אבל הייתה כאן יוזמה מאוד יפה. לצערי הרב, זה לא ממש צלח, היא פשוט סוג שנכנסה לתרדמת כזאת אחרי כמה שנים, היו ניסיונות להחיל אותה, הנה למשל. זה מ-2012, אתם רואים את המסך, נכון? כן. אוקיי. אז זה למשל, ב-2012 היה הצעות להחיות את זה שוב. זה חבל, הנה, ב-2008 גם, אבל זו עצמה נחמדה שהייתה. לא תמיד מכירים את העצמות האלה, אבל זה נחמד שדרך הטילדה הרביעית אפשר לראות דברים אחרים שקרו. אוקיי, משהו אחר שאני יכול לדבר עליו, זה מגיליון 17.
75,000 ערכים. לשם השוואה, אגב, בדקתי ממש אתמול, אנחנו 267,000 ערכים, 260 ומשהו אלף, אבל זה היה ב-2008, הגענו ל-75,000 ערכים. הגענו גם, אגב, שיש ציוני דרך מסוימים, הנה, גם תשארתי את זה למטה, ויקיפדיה ציוני דרך, אז נהוג לעשות לוגו מסוים לויקיפדיה. למשל, היה גם ל-200,000 ערכים, וגם לכל מיני ציוני דרך אחרים שאני תכף אראה לכם. רק שנייה. אם אתם רוצים לגשת לדף הזה בעצמכם, זה ויקיפדיה ציוני דרך, מאוד נחמד. אז כן, יש כאן כל מיני ציוני דרך באופן כללי, אבל אתם יכולים להסתכל על זה גם אחר כך, למשל, הנה, היה לך 8,000, היה לך מיליון, כל מיני ציוני דרך כאלה שאפשר, וגם פרשות פחות נעימות, כמו של העתקת ערכים, אבל התכנסנו כאן בשביל הלוגוים, אז הנה, זה למשל הלוגו שעשו לכבוד יום הולדת שנה לויקיפדיה. אותו קרה יש כאן. זה ליום הולדת 3, 50,000 ערכים. זה היה הלוגו שבדיוק דיברתי עליו קודם, 65,000 ערכים, וכן הלאה. אם אנחנו רוצים להראות באופן, אגב, 267,000 ערכים, שתדעו. אם אנחנו רוצים לדבר על משהו יותר מודל, אני אז הנה, זה לכבוד 15 שנים לויקיפדיה. סתם בשביל לסבר את האוזן. משהו אחר שרציתי לדבר עליו, זה לגבי התאמה לרזולוציה ולדפדפן. זה משהו, אגב, שגם היום, אני מניח, קורה, אבל יותר ברזולוציה סצנות זה קרה. כאן, אגב, זה אפילו, הייתה בעיה מסוימת, אתם רואים בטח את הכתבה שאני מראה כאן, זה כתבה מהגיליון 22 של הטילדה, אז הייתה בעיה מסוימת עם ריווח, וזה בעיה טכנית שהיה אפשר לתקן, ומאז אני מניח שזה כבר טופל. כי הרעיון זה שפשוט לוקחים את ה... מתבססים על גיליונות קודמים, מבחינת מבנה. אז אני מניח שזה תוקן, אבל הייתה גם בעיה כזאת. בעיות אחרות, אבל שיותר קריטיות שרציתי לדבר עליהן, אתם רואים את הדיון פה, או שזה קטן מדי? אני יכול גם לעשות מסך מלא. אני אעשה מסך מלא. עכשיו זה בסדר? יותר טוב. אוקיי. אז בעיקרון, מה שקרה כאן זה לגבי רזולוציות, למשל במחשבים קטנים מדי, זה נראה קטן. היה גם הצעות, כמו שאתם רואים כאן, לעשות את הטילדה בעמוד אחד, ולא במקום, לא כמו עיתון, כי הרי זה יוצא בשני טורים, למי שראה גיליונות של הטילדה. אני גם אשלח אחר כך מייל מסודר מחר, שיהיה ממש קישור לכל הגיליונות למי שרוצה לראות אתם מוזמנים. אז הרעיון זה שבעצם לא תמיד זה התאים, גם לפעמים לפי דפדפן, הנה, מדברים כאן למשל על חום מול פיירפוקס. עכשיו, חלק מהדברים כן תוקנו, למשל, כמו עם הטורים, לפעמים גם בעיות מסוימות עם דפדפנים תקנו כאן, הנה, למשל בסוף, שכתוב שתוקן, אבל עדיין יש לפעמים בעיות מסוימות, היום זה פחות קריטי, היום פחות טוענים את זה, אבל אני יכול להגיד שאני ראיתי בעצמי, שיש קצת הבדלים ברזולוציות. למשל, המחשב שאני משתמש בו, הוא רזולוציה יחסית קטנה ביחס לנייח שלי. זה נראה אחרת. אוקיי. משהו אחר שרציתי לדבר עליו, זה גיליון 25. עכשיו, זה גיליון יחסית מיוחד, גם זה משתמש אחר כתב אותו, משתמש שכתב רק את הגיליון הזה. הייתה סוג של שערה, וזה מאוד קטן להגיד שערה, בגלל כתבה של משתמש שנחסם. זה משתמש שהיינו כל מיני בעיות עם כתיבה אנציקלופדית, לא מיימנה, ואז הרעיון זה שמבחינה עקרונית, יש כתבה בטילדה של משתמש שנחסם, מאוד לא אהבו את זה, אתם גם רואים כאן את הדיון למטה, זה היה בטונים מאוד צורמים, וזה די העיב על החוויה של הטילדה, כמובן שהחמיאו לטילדה עצמה, אבל כשמסתכלים צד לצד, אז זה נראה מאוד רע שיש גם את הדיון הזה, ואז גם קצת מחמאות אחר כך על הטילדה. זה התקבל בטעם רע. בסוף הוא עשה גיליון אחד בלי קשר אותו אורך, MT0, אבל זה היה קצת עצוב. משהו, אגב, שאתם רואים שכתבתי בקטן, פשוט אני לא יכול להתעלם מזה, זה לא מה שרציתי לדבר עליו פה במקור, אבל עדיין. ויקימניה בחיפה. ויקימניה זה אירוע בינלאומי שעושים. מטעם ויקיפדיה, והיה פעם אחת שזה היה אפילו אצלנו בחיפה, והוא היה מאוד מוצלח. אז זה נחמד לדעת. אוקיי, זה מהבחינה של הגיליונות עצמם.
לקחתי כל מיני מקרים, זה לא הכל, אבל זה כל מיני מקרים נקודתיים כאלה שנראו לי נכבדים, מיוחדים לדבר עליהם. עכשיו אני רוצה לעבור למשהו אחר. מה בעיניי נדרש ליצירת גיליון? מה אני חושב שצריך לגיליון? אז ככה, קודם כל, בשביל גיליון מינימלי שיראה טוב, לפעמים יש גם גיליון קצרים יותר. לי היה גיליון יחסית קצר, אני עשיתי את הגיליונות 30 עד 32, גיליון 31 שלי יצא יחסית קטן. אבל בעיקרון אני חושב 5 פינות מינימום, אם אפשר להגיע ל-5 כתובות זה ממש מעולה, כדי שיהיה קצת נפח לעיתון, אחרת הוא נהיה קטן מדי. עכשיו, לא כל הכתובות נולדו שוות. בעיקרון, יש כתבות, כמו בעיתון רגיל, יש כתבות ראשיות, יש כתבות יותר משניות. אז למשל, כתבה ראשית זה יכול להיות משהו, נושא אקטואלי. למשל, בגיליון האחרון, 32 שעשיתי, זה לא האחרון ממש, חשוב לי לציין שאתמול יצא גיליון חדש של העורך הבא, הארי פוטר. אז אתם מוזמנים להסתכל אחר כך. אז בגיליון 32, למשל, יש את מיזם חקי פוטנציאלים, אז זה הרי בהקשר של הבחירות, זה יצא במרץ 2020, אז הייתה כתבה על זה, כי אני הרגשתי שמאוד חשוב לדבר על הנושא הזה של בחירות, ואני לא יכול להתעלם מזה. בגיליון הנוכחי, למשל, יש עיסוק בנושא של קורונה, כי בכל זאת, חלק לא מבוטל מהשגרה שלנו פה. אז יש למשל כתבות כאלה שהן חשובות, או למשל כתבות מוויקימדיה. זה משהו שהוא יחסית ביג דיל. ולעומת זאת יש כתבות יותר משניות, שזה למשל בלי לזלזל חלילה, פשוט זה בעיתון, זה לא היה הכתבה הראשית בעיתון, יש כתבות של כל מיני מיזמים, או של מפגשים ויקיפדיים, שכמו שאמרתי קודם שיש פעמיים בשנה, למשל לרשום את שמשתמש רושם את החוויה שלו, איך היה במפגש. כל מיני דברים כאלה, זה כתבות שהן לא הכתבות הכי ראשיות בעיתון, אבל זה כתבות שאני לא ספק מגיע להם מקום. וצריך את שני הסוגים. אי אפשר רק סוג אחד. אחרת, או שיהיה עיתון קטן מדי, או שהעיתון יפספס דברים חשובים. גם נתתי כאן את הדוגמאות של סוג שדיברתי עליהן כאן. היו עוד כל מיני דברים אחרים שהיו לאורך השנים. יש עכשיו פינה מאוד יפה שחזרה של קרב וגרוף, למשל שמשווים שני ערכים שונים. בנושאים דומים, ואז מנסים לראות מי מנצח וכל מיני קריטריונים שונים. זה נחמד. יש עוד פינות שאפשר לדבר עליהן של סודוקו או תמונות חדשות, שזה בעצם, סודוקו זה בשביל ההנאה, הרי זה לא בכך בפן הוויקיפדי, אבל זה עניין ויקיפדי. ותמונות חדשות זה גם, שוב, בעיסוק הזה של ויקיפדיה, להראות איזה תמונות ויקיפדיה מעלו. אז זה נחמד שמתייחסים גם לאפקט הזה, לאספקט הזה. עכשיו, שני דברים אחרונים מהנושא הזה, תדירות ושמירה על אלמנט ההפתעה. תדירות, אוקיי. אם למשל יצא עיתון כל שבוע, יכול להיות שכבר מתישהו יימאס, וגם יכול להיות שלא ירצו לעזור בכתיבת כתבות, כי כבר לא יהיה אפילו על מה לדבר, או שלא ירצו לשתף פעולה עם זה. אז אני למשל בפן הזה, אני השתדלתי לעשות גיליון פעם בשנה. היו תקופות שגיליון היה אפילו פעם בחודש או פעם בכמה חודשים. עכשיו העורך החדש, הארי פוטר, מתכן להחזיר את זה לפעם בשלושה חודשים, שזה זמן מאוד יפה לדעתי. וראיתי גם בטיוטות שהוא עושה את זה מאוד יפה. אבל הרעיון זה כן, נדאוג שהעיתון יהיה רלוונטי, שיצא פעם ב, שיהיה לו כתבות, אבל גם מצד שני צריך לדאוג שלא יימאס ממנו. ושמירה ללמד ההפתעה זה משהו מאוד חשוב. לדעתי לפחות. הקטע זה שרוצים לשמור את הגיליון בהפתעה עד שהוא יוצא. אז כל הדיונים, למשל, בנושא של חיפוש כתבות, פינות, דברים כאלה, הייתי משתדל לעשות במייל ולא בדף השיחה. כי דף שיחה, כמו שאתם יודעים, זה משהו שכל אחד יכול לראות. אז אני רציתי לשמור את זה בהפתעה עד שהגיליון יוצא, ואז אפילו אגב השתדלתי ממש לעשות, מי שמכיר תבנית נוויקי, זה תבנית שמבטלת תיוגים, קישורים, כל מיני דברים כאלה. אז הייתי שם את זה על כל תיוג מראש, כדי לבטל את התיוג, ואז ממש לפני שאני משחרר את העיתון, הייתי מבטל את כל התיוגים, כדי ממש שרק מי שמעורב בעיתון ידע. ושזה יהיה באמת מפתיע, כי אחר כך קצת חסר טעם לראות את כל העיתונים, רואים כבר דברים לפני.
אז זה לגבי זה. עכשיו, דבר האחרון, אוסף מחמאות. אספתי כאן כל מיני מחמאות מגיליונות שונים, זה למשל מהגיליון השמיני. אתם רואים את זה או לעשות מסך מלא? רואים? ככה. אוקיי. אז זה למשל מהגיליון השמיני. הנה גיליון מרתק, מעולה ומשל אווירה נעימה, או ממש, יש כאן מחמאות באוספים, גיליון מצוין, וזה ככה, אני חושב, כל גיליון או כמעט כל גיליון, כי זה באמת, זה השקעה ממש נחמדה. עכשיו, הנה, זה גם מגיליונות יותר מאוחרים, אני יכול לומר שבעיקרון, להיות עורך זה תפקיד שאני מאוד נהניתי להיות, אני פשוט לא יכולתי להמשיך מסיבות של תנאי. עכשיו, החלק זה שפשוט לפעמים זה צריך לרדוף אחרי כותבים, וקצת לשכנע ולחפש, אבל הרעיון זה בסוף, אני שם את הכל רק ביחד, אז החלק העיקרי פה של המאמץ זה רק לחפש אחרי כותבים, לא מעבר, האמת. אני מאוד נהנתי לעשות את זה, זו פינה מאוד משמעותית בשבילי, הרגשתי שאני ממש תורן לויקיפדיה. וזהו, אני שמח גם שהמיזם ממשיך עכשיו ככה, כל הכבוד. תודה רבה לכם, יש שאלות? מישהו כתב פה בצ'אט, האם ההרצאה הקודמת הוקלטה, ורצינו לדעת למי שלא השתתף בהרצאה הראשונה. אז בהקשר של ההרצאה הקודמת, אני יכולה להגיד שזה יעלה בהמשך, הגרסה הארוכה. יופי, תודה. אוקיי, עוד שאלות? אתם יכולים גם לשאול בצ'אט. אפשר לא בצ'אט, ברמקול, במיקרופון? כן, אפשר גם, אפשר, כן, מה שאתה רוצה. לגבי האובייקטיביות של העורך, במקרה, לא שיש לי משהו נגד, אני עורך חדש, אבל ראיתי את דרך שוטר באותם הקטעים נזעמים בענייני מחיקות. עכשיו הוא העורך. כלומר שיכתבו, ירצו לכתוב כתבה לגבי ה... קריטריונים למחיקה, בעיקר של ערכים של אנשים, איך אתה, אקס, ואיך אקס אומנם צעיר, איך אתה מתגבר על הבעיה הזאת של האובייקטיביות שלך, שישנה או איננה? תראה, אני מאמין שבטילדה אתה שואל באופן ספציפי או באופן כללי בתור עורך? בתור עורך. אני משתדל להיות הכי אובייקטיבי שיש. אם אני מרגיש משהו שאני לא חושב שאני יכול להיות בו הכי אובייקטיבי, אז אני אשתדל לא להתערב שם. אבל באופן כללי, אני חושב שצריך להיות כמה שיותר ניטרלי. לחשוב, אני לא יודע על מה שהקהילה באופן כללי תרצה, או מה שנכון יותר לויקיפדיה, אתה יכול להגיד את זה ככה. ראיתי שכתב... אתה נהגת לעשות באימייל. אז גם הארי פוטר מעדיף את זה, שאם נרצה משהו לכתוב לו באימייל? זהו, אני רציתי לדבר על זה האמת במייל של המחרת, בדיוק. מומלץ מאוד באימייל, אם יש לך רעיונות, וזה אגב מעולה לכל גיליון, תפנה באימייל לארי פוטר. אני לא יודע מה האימייל שלך, אבל בסדר, אני אמצא. אתה יכול, אתה מכיר את האופציה של לפנות למייל דרך משתמש, אתה נכנס לדף המשתמש, ואז מצד ימין, בסרגל האפור, אמור להיות לך כתובת לשלוח מייל למשתמש. יש מייל שמקושר למשתמש שלו, ואז ברגע שאתה מאשר את האופציה של שליחת מייל, אתה יכול לשלוח לו מייל. ישר, בלי לדעת את הכתובת מייל אפילו. הנה, הארי פוטר כבר כתב שאפשר לכתוב לו מייל לעצור. מעולה. אגב, לגבי שאלה, ראיתי שכתבו בצ'אט של איפה ניתן למצוא את גיליון טילדה. יש, אני אשלח את זה אחר כך במייל מחר, מעין תבנית ניווט כזאת של הגיליונות של טילדה, שאפשר ממש לראות את כולם מהגיליון הראשון עד הגיליון ה-33. עוד שאלות? מה מספר הכותבים? זה משתנה, פעם הייתה ממש קבוצה של כותבים שכתבה, שזה היה מורגן. אני חושב שזה די משתנה די פר גיליון ופר כמה כותבים שאת מצליחה למצוא. זה כותבים קבועים? הם קבועים, הכותבים? לא. הכוונה זה גם, לפחות כמו שאני רואה את זה, זה לאפשר יותר גיוון. אם כל אחד ירשום כל גיליון את אותו...
אם כל, אותו בן אדם ירשום כל גיליון, אז לדעתי זה קצת משעמם, וזה לא נותן לכולם להתפתח. איך זה מתחלק בין אורחים לאורחות? כמה יותר, כמה פחות? אני אגיד את האמת, פחות הקפדתי על זה, זה יותר על מה שיוצא. קשה להשיג לי כתבות לפעמים מאנשים. עוד משהו שאני יכול... זה ענה, כאילו. אוקיי, כתבו לי בצ'אט, נספר על הכותבים, איתור ואחריות. אוקיי, אז איתור, גם דיברת על זה קצת קודם, אני קצת אחפש רעיונות בוויקיפדיה, או אפילו להסתכל במזנון, אגב, אפילו מבחינה אקטואלית, דברים שקורים, דפי מדיניות, צריך להיות מעורב בוויקיפדיה בשביל לכתוב, כאילו, צריך לדעת מה קורה בשביל לכתוב עיתון הזה. ואז איתור, אני פשוט מסתכל לדעתי מה חסר, אפשר גם תמיד להסתכל על רעיונות מגיליונות קודמים, או לנסות להיות מקורי, שזה אפילו יותר טוב. לפעמים לקחתי פינות מגיליונות קודמים, אבל גם היו דברים מעבר שרציתי קצת לחדש. אז זהו, כמו שמגזין ילון כתב, אין קריטריון, כל אחד בעקרונית יכול, בתנאי שהוא כותב בוויקיפדיה. ואז אני פשוט, אני פונה אליהם במייל, שואל אותם אם אפשר. לפעמים שואלים קצת מה האורך, דרישות, למתי לשלוח כל מיני כאלה. אם זה מסתדר, מעולה. מבחינת אחריות, אגב, זה די תלוי כתבה. הרעיון בגדול, מה שאני אמרתי לאנשים, זה נכתוב 3/4 עמוד, עמוד, בערך אולי אפילו חצי עמוד לכתבות מסוימות. לתת כותרת, ואני גם מתייג, אני אומר שאם מישהו רוצה, אני לא יודע, אם זה בסדר מבחינתו, אם צריך לעשות תיקונים כל מיני כאלה, אז לפעמים אני גם שואל אם אפשר. זהו, בגדול. עוד שאלות? יש לך אימות עם מישהו שהעביר כתבה והיא לא נראית לך? איך הוא מקבל את זה? האמת שלא כל כך קרה לי משהו כזה, כי אני די דיברתי על רעיון מסוים של כתבה, וכאילו אותו משתמש אם הוא רוצה, הוא כתב את מה שאני סיכמתי איתו. מה שכן, ראיתי בגיליונות קודמים שהיה בעיות של אימותים לגבי כתבות אחרות, כמו שראיתי גם עם הגיליון של 25, שזה היה קצת עניין בעייתי, שמשתמש שנחסם כתב ואז הוא אהבו את זה. הייתה גם עוד כתבה שראיתי שלא, שהייתה עליה בעיה, גיליון 7, לגבי מתיחה של 1 באפריל, שהיה שם הערה שאמרו שהיא לא אובייקטיבית, אגב אובייקטיביות. היה גם עוד גיליון 2 שלא אהבו את זה, שהייתה הערה מסוימת לגבי אובייקטיביות, וזה ממש התפתח לסוג של דיון בדף השיחה. לפעמים מתקנים, לפעמים זה נגמר ואתה יכול לערוך, זה גישה של עורך. עוד שאלות? עוד משהו? אפשר? האם יש בעיתון, מקום לשאלות של עורכים חדשים? רוצים הבהרות, ואז אם זה יתפרסם בסדר, אם לא, אז הארי פוטר או אמיר או עומר אוזנר יכולים לענות באימייל הרגיל. יש מקום, אין מקום, מה העמדה שלך? הכוונה כאילו לכתבות עתידיות או סתם משהו? שאלות, שאלות. לגבי כל מיני אירועים שאני רואה, והם לא ברורים לי, ואני פשוט רוצה לדעת. לא, אין שום עמדה ושום... אני מניח שדף השיחה זה המקום לזה. אתה תראה הרבה פעמים, כשמסתכלים בגיליונות קודמים, יש שם כל מיני שאלות והערות כאלה. אז כן, אני חושב שזה המקום לזה, כמו בכל ערך, דף השיחה זה המקום להגיב. דף השיחה בתולדה הרביעית. סליחה? דף השיחה בתולדה הרביעית, ודף השיחה בערך מסוים. זהו, אז יש, אוקיי, לגבי שאלה של דף שיחה, וזו שאלה טובה, יש דף שיחה של הטילדה הרביעית, שזה בדיוק ספציפי, אבל יש גם דף שיחה פר גיליון, שזה אומר למשל, אפשר ויקיפדיה הטילדה הרביעית סלש, לא יודע, 31, ואז יש דף שיחה, ואתה יכול לכתוב שם. אז זה לגבי דף שיחה, אני רואה שכתבו כאן, אוקיי, לגבי שאלות של תפוצה, היום על זה הארי פוטר עושה, הוא הולך לעשות פעם בשלושה חודשים, שזה מאוד יפה לדעתי. לגבי אם הגיליונות מתורגמים,
אז לא. זה מיזם ספציפית של ויקיפדיה העברית. מה שכן, אני יודע שיש מיזם כזה באנגלית, לפחות אני לא עוקב על זה כל כך, והוא אפילו היה בתדירות יותר טובה מאיתנו, אבל בסדר, ויקיפדיה יותר גדולה, אני אתן להם. עכשיו, לגבי... לא הבנתי את השאלה שלך, דבורה. תוכלי להסביר? לגבי קבוצות פייסבוק? ובכל מקרה, אם יש למישהו עוד שאלה, הוא זמן לשאול או לכתוב. מה מקור השם? אז זה בעצם מהחתימה. יש חתימה אפשר לעשות ב-4 תלדות, אפשר לעשות ב-5 תלדות, אפשר לעשות ב-3 תלדות. מה ההבדל? מה ההבדל? אני שמח ששאל, זו שאלה מאוד טובה. זה מציג רק חלק מסוים מהחתימה, אני שנייה אראה לכם בשיתוף מסך. אתם רואים את המסך שלי, נכון? כן. מעולה. אז עכשיו, רק בשביל לסבר את האוזן, יש דף שממש מסביר את זה טוב, אז אני רוצה להראות את זה. הנה, אתם רואים את הדף של עזרה חתימה? כן. אוקיי, אז עכשיו פה בצד, אוקיי, שלוש צילדות, זה מראה רק את הדף, את הקישור לדף שמשתמש בשיחה. ארבע צילדות, זה מראה, זה החתימה הנורמטיבית בעיקרון שאתם תראו בוויקיפדיה, שמשתמש, שיחה, שעה, תאריך. נכון. חמש צילדות, זה מראה רק את השעה, תאריך. בלי שם המשתמש. בדיוק. ארבע צילדות, אבל זה המקובל. שנייה, רק ראיתי שיש עוד שאלות, אני זה לבוח, שנייה. קבוצה, כמה קוראים? זו שאלה מאוד טובה, אף פעם לא בנהגתי את זה כמותית, אבל זה די ברור שכאילו זה העיתון של ויקיפדים, ויקיפדים קוראים אותו בעיקרון, אז אוקיי. בעיקרון יש גם ניוזלטר, שאני גם אשלח אותו במייל, למי שרוצה. זה ממש אתם מוזמנים. זה גם סתם התראה ממש בדף השיחה, כשיש גיליון, אז זה נחמד, למי שרוצה לעקוב אחרי זה. אז אפשר לראות מי קורא את זה כעיקרון, לפי מי שכתוב בניוזלטר. אבל גם זה לא בהכרח, כאילו יכול, מישהו במקרה יכול להגש לזה, כי הוא ראה את זה במקרה ולקרוא. אני אשלח כישורים לגבי השאלה של מירה, אני אשלח, יש מייל מסודר שיצא מחר, כל מי שנרשם יקבל את זה במייל. זה יותר טוב מאשר לראות את זה בצ'אט, אז אחר כך זה לא יהיה. תודה. עכשיו לגבי סטטיסטיקה של כניסות, האמת רציתי לדבר על זה, זה לא ישירות קשור לתלדה, אבל אני אדבר על זה, שנייה. יש דף של סטטיסטיקות פר ערכים. אני שנייה אראה את זה. אתם רואים את המסך שלי, נכון? כן. מעולה. אוקיי. עכשיו, נגיד למשל, אני אכנס לערך על גוגל. סתם בתור דוגמה. עכשיו, בדף של שינוי גרסאות קודמות, אני יכול ללחוץ, אתם רואים סטטיסטיקת גרסאות קודמות, סטטיסטיקת צפייה. אז אם אני לוחץ על השם סטטיסטיקת גרסאות קודמות, רציתי לדבר על זה כי הייתה איזו כתבה מסוימת שהתייחסה לזה. רק שנייה שזה יעלה. הנה, זה האמת לא המכוון הכי טוב, תכף אני אראה את הדף השני. אפשר לראות למשל מדירוג של 10 אורחים. למשל, לפי מספר העריכות, לפי הגודל של העריכה, כמה זה היה משמעותי בטקסט. אז זה נחמד, אבל משהו יותר נחמד שרציתי להראות, זה כמות כניסות, שזה החלק המגניב, וזה גם מה ששאלו. אז אפשר לראות, זה... אוקיי, זה ממש שבועיים בערך אחרונים ככה. אפשר לראות כמה נכנסו בכל יום, למשל, ב-31 במאי נכנסו 275 אנשים.
ב-24 נכנסו 321. סתם, בתור דוגמה. ככה אפשר לעשות על כל ערך. מקווה שזה ענה. רק שנייה, ראיתי שיש עוד הודעות. אוקיי, לגבי השאלה של דבורה. אני רואה שיחות ענייניות בקבוצות פייסבוק על מדיניות של אורחים חדשים, והן קיימות מחוץ למסגרת ויקיפדית. האמת, אני לא לוקח חלק בשיחות של הפייסבוק, אבל תראי, זה לא כל כך, מי אני שאני אגיד בנושא הזה, אבל תכלס, גם סוג של קהילה. אפילו שזו קהילה סגורה, עדיין הם צריכים לקבל את כל ההחלטות גם בתוך ויקיפדיה, הם יכולים לדעות ביניהם, כי יש גם יחסים חברותיים בין ויקיפדיה, הם מכירים לך את השם. אז אני לא חושב שזה כזה רע. להפך, אולי אפילו זה מגבש במידה מסוימת. אני לא בדקתי אם אפשר לראות ככה את התפוצה של הצילדה הרביעית, אבל אני אעשה ניסוי איתכם שנייה. בואו נראה. לגבי מה שצריך קצר. שנייה. למשל, אני נכנס לצילדה הרביעית, זה מי שרוצה קיצור, זה ו-ק' ואז ה-ה. אז התיבות של הצילדה הרביעית. אז אני נכנס שוב לגרסאות קודמות. סטטיסטיקה צפייה. בוא נראה, אני יכול לדעת ש... כן, אני יכול לדעת כמה ראו את הדף באופן כללי. אבל כך חשבון גם של לראות את הדף, זה יכול להיות הרבה דברים. זה יכול להיות, לחצתי בטעות על משהו שלא רציתי והגעתי לזה בטעות. ואז יצאתי מהר. זה יכול להיות באמת שקראתי. זה תלוי. אתה צודק שזה יכול לעזור בבחינה הזאת, תודה. עוד שאלות במקרה? אתם יכולים גם לרשום מה אתם רוצים. אגב, מי שמרים יד אז אתם יכולים לרשום משהו, אני לא יודע פשוט מה אני יכול לעשות את זה. מספר עוקבים, מספר עוקבים מאיזו בחינה? תוכלי להסביר? מה הכוונה? כאילו, אני יכול להגיד, הבנתי, בסדר, שנייה. מספר עוקבים, אוקיי, יש משתמשים יכולים לעשות, אני שנייה אתחבר, אני צריך להתחבר בשביל להראות את זה. יש מה שנקרא רשימת מעקב. ואז, אתם רואים את הכוכב הזה? אני יכול ללחוץ עליו, והוא מופיע לי ברשימת מעקב. אם אני אוריד את זה, אז זה לא יהיה לי ברשימת מעקב שלי. אז זה מספר עוקבים, זה מספר אנשים שזה ברשימת מעקב שלהם. האם אי פעם הודפס רשמית אחד הגזיונות? זו שאלה מאוד טובה, יש לי תשובה מפתיעה. אני ראיתי משהו שיכול לענות על זה, שנייה אני אראה את זה. רק שנייה. הנה, סתם אני אכנס עכשיו בשביל התבנית טבעות, אז אני פשוט לוחץ על גיליון אקראי כלשהו. אוקדם שכל הגיליונות אותו ניתן להוריד כקובץ אחד או להזמין מגרסה מודפסת. אף פעם לא ניסיתי את זה, אף פעם לא שמעתי ממישהו שביקש את זה. אבל עקרונית, מישהו כתב את זה ואני מניח שזה לא סתם. אז זה נחמד שיש. מקווה שזה ענה על השאלה. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? אגב, אם מישהו עושה להרים יד, אז אתם יכולים לדבר או לכתוב חופשי, לא צריך להרים יד בשביל זה. פשוט אני רואה שכאלה שעושים את זה תוך כדי. סטטיסטיקות של עמודים. אז הראיתי, אפשר לעשות על כל ערך, שנייה, אני אכנס את זה יותר לעומק, שנייה. אפשר לעשות, למשל, שנייה נראה. אפשר לעשות, אז כמו שאמרתי קודם, לפי מספר עריכות, לפי גודל של עריכות,
פה זה יותר מפורט. יש גם דירוג של בוטים, אגב, שזה מעניין. טוב, פה זה ממש דירוג עריכות מקיף לפי שנים. זה ממש ממש מעמיק למי שמתעניין. לפי חודשים, וואו. האמת, אני בדרך כלל לא מסתכל על זה, זה נחמד לדעת שיש, פשוט שידעת שיש את זה. יש כאן אפילו גם קצת על באגים, אני רואה. ומעבר לזה, הקישור השני, זה הקישור שאני יותר מסתדר איתו, אלי יותר נגיש, יותר שימושי, לראות כמה יש בכל יום. אז אפשר לסדר את זה גם לפי חודש, מסתבר, זה נחמד. זהו, אני חושב באמת שזה לא מעט, אני לא מכיר כל כך הרבה אתרים שעושים סטטיסטיקה ברמה כזאת. זה מאוד יפה לראות. כמה אורחים יש בטילדה? שאלו את זה קודם, אז אמרתי, זה די משתנה. בהתחלה הייתה קבוצה בגיליונות הראשונים שסוג של עשתה את זה ביחד, זה היה נחמד ואז גם היה יותר קבוע. אצלי זה כאילו, יש אורח אחד שהוא אחראי, גם זה מה שקרה כבר הרבה שנים מאז, לכל היותר היו אולי שותפים. ואז פשוט היו כותבים, הייתה קבוצה מסוימת שכותבים, ועם השנים זה הפך להיות כזה, אתה פונה לאנשים וכותב. זה די משתנה. אני חושב שזה דווקא משהו טוב. כי אז זה סוג של גיוון. אז זה בעצם עורך יחיד? עורך יחיד, כן. כאילו, אנשים שולחים לי את הכתבות, ואני מסתכל עכשיו, זה לא אומר שאני כותב את כל הכתבות, כן, זה חשוב לי להפיע. אבל אתה מתווכח עם עצמך, מה כן לכלול ומה לא. כן, תראי, ברור שיש שם איזה ויכוח עם עצמי כזה, אבל כשאני פונה למישהו, אז זה כי אני מניח שזה כנראה ייכנס. או זה לפחות רעיון טוב שכנראה ייכנס. יש כאן שאלה לגבי פייק ניוז. זה לא ספציפית לטילדה, אבל עדיין אני אענה. זה ניטור. עכשיו, זו אחת הבעיות היותר גדולות של ויקיפדיה, שבעיקרון אומרים שהיא לא מהימנה, וניטור בדיוק חשוב לדברים כאלה, לראות שאין השחתות, ואם יש אז אפשר לשחזר. אז אפשר תמיד לנסות להסתכל כמה שיותר, יש לא מעט אורחים, הרי מישהו סביר לנך להסתכל תוך דקות אפילו, וישחזר את זה. זה לא 100%, אבל זה מספיק טוב. Okay. יש מישהו שבודק את זה, זה מספיק חשוב כבר. עוד שאלות? תודה רבה על ההרצאה. תודה רבה. תודה רבה. תודה ובהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. עומר, איך אפשר ליצור איתך קשר? תודה רבה. במייל? יש לך אולי מייל שאפשר לכתוב לך מייל? דרך המשתמש שלי יש כפתור, סליחה. במקיסט? כן. תודה רבה. תודה. תודה, עומר, כל הכבוד. תודה. ביי. נתראות.